נמצאת איתנו? לא נמצאת. מה עם המזוודות? חבר הכנסת אלמוג כהן, תודה רבה. אנחנו עוברים להצבעה, רבותיי. היי, סיכום ממשלה. השר המסכם, השר שלמה קרעי, בבקשה. אדוני יושב הראש, אדוני ראש הממשלה, חבריי השרים, חבריי חברי הכנסת, כנסת נכבדה. ההחלטה שמביא היום ראש הממשלה בפני הכנסת הינה החלטה חשובה ביותר.